בוקר טוב, קהל יקר שלי, בוקר של אושר, בוקר של עוד שבוע, המופע שלי ברידינג קורה, ואני רוצה לצרף אתכם לשבוע האחרון לפני המופע. שבוע שעמוס בכל כך הרבה פגישות, חזרות, צילומים, וכל מה שקשור בלהפיק מופע, חברים, ואני באמת רוצה שתהיו חלק מהתהליך הזה, אז אני פותח מצלמה ואני עושה לכם ולוג שלם של כל ההכנות למופע. אני רוצה להזכיר שנשארו רק 50 כרטיסים אחרונים למופע, זה הזמן שלכם לשריין מקום, אני שם לכם כאן למטה, בתיבת המידע, לינק לרכישת כרטיסים, ושימו לב, בגלל שהמופע קורה בעוד רגע, אני גם נותן לכם 25% הנחה לכל מי שרוכש דרך הוולוג הזה כרטיס. חברים, 50 כרטיסים אחרונים, תשריינו מקום, ובואו נתחיל בוולוג. עם אישי יפה כמוך, מגי. טוב חברים, אז התחלתי את היום שלי, אני עכשיו בדרך לתוכנית בוקר, היחצנית שלי עדי סגרה לי תוכנית בוקר שבה אני מקדם את המופע. אני הולך לדבר בעצם על המופע, על מה יהיה שם, על איזה אורחים יהיו שם, וזהו. שלוש, ארבע, ו... הופ! כל הכבוד! טוב חברים, כפי שאמרתי לכם, אני נוסע לתוכנית בוקר שנקראת הדוח היומי. זו תוכנית... שמתראיינים בכל מיני, בדרך כלל יוצח גדול וכאלה, אבל אני הולך במטרה אחת לקדם את המופע הזה ולדבר על מה יהיה שם. אחרי הדוח היומי, אני נוסע לחזרות של ריקוד. חזרות ריקוד עם הרקדניות שלי, שהזמנתי אותן מהטיקטוק. מי שעוקב אחרי בטיקטוק יכול היה לראות שיש איזה חבורת רקדניות ורקדן, כמה בנות וגבר, שעשו אתגר לשיר שלי וכתבו יום ראשון עד שבנזיני מזמין אותנו לרידינג. והם עשו ככה במשך 15 ימים, שבועיים שלמים שיום יום היו מעלות סרטונים של עד שאני אזמין אותם לרידינג. ואני כל פעם הייתי עושה להם טיזינג בתגובות, הייתי מגיב להם, נגיד, יאללה, תתמידו, אולי בסוף זה יקרה. ובסוף החלטתי לעשות את זה, והזמנתי אותן אליי הביתה. ואנחנו ניפגש היום בסטודיו שלי כאן בבניין, ואנחנו נתאמן על הנאמבר של הריקוד, ואיך אנחנו משלבים אותם במופע. והן הולכות לעלות איתי על הבמה. מה קורה? מה נשמע? אוי, התנגשתי בקיר. עדי, היי, תגידי היי לבלוג. היי. מה קורה? מה קורה? טוב, יאללה, בוא נדבר. אני בדרך לדוח, אני מגיע לרשת ממש בעוד 5 דקות. יופי. אז בדוח הלמיד אתה הולך לדבר על שלושה דברים, אתה מדבר על המופע שלך, אתה מדבר על סינגל חדש ועל הספר שלך. אתה צריך להגיד שממש אנחנו כבר סולד אאוט, ממש נשארו 30 כרטיסים אחרונים, צריך לקדם את זה כדי שאנחנו נבוא למופע בסוף, גדול, ממלא, אתה יודע, מלא אנשים. אפשר לדבר על השירים קצת שאתה הולך לשיר. אפשר לדבר על אירוחים שיהיו? כאילו לצורך העניין בבלוג עוד לא אמרתי מי מתארח במופע, אני יכול להגיד את זה בטלוויזיה? לא, עדיף שלא תחשוף את זה היום. אנחנו נצא עם זה הודעה מסודרת. אפילו לא... רוצים לשיר הפתעה. אוקיי, סבבה, אז גם אתם תשארו מופתעים. סבבה. מה שאני לא צריך להגיד, מה שלהיזהר ממנו... עם הלשון שלך תמיד אתה צריך להתארח בן. יאללה, ביי. טוב, זו הייתה עדי, היחצנית שלי. ככה שיחת תחקיר לפני, להבין מי נגד מי, ככה תמיד עושים לפני שמגיעים לטלוויזיה. זהו, אנחנו נתראה בדוח הימי. אז יצאתי לגוט, להכיר את הנשמה שלי לאו באמת. את עצמי כי שכחתי איך לצרוח. סליחה, איפה אמרה? תודה. חוזזים, חוזזים. במקרה של עידן... לשרים? את מי, אם אתם הייתם צריכים לקחת? לא רואים. נשים שיביאו אג'נדה מטורפת עם סיפור חיי השראה עם עניין. לא. רוטינשטיין. זה התשובה מפתיעה. מידוס, תעשה חשבון נפש לי. חמודו עם הספר. אני אקרא לך את הפרם. מה יש לו? לא מוכר. יש צורך מדברים, יש צורך דיבור.
אתה יכול לבוא ולהגיד לך, זה לא הפרופיל שלי. אפשר לראות את השני? לא, אני לא אפשר. מה הצד הזה? יש אופציה שהוא אישר צד שני? בוא. טוב, יאללה פרי. איזה גנוב הוא. רגע לפני שתחממו לעצמכם עוד קפה של כמעט אחר הצהריים, נצרף אלינו לשולחן את בן זיני. מה שלומך? איך אתה? אני בסדר גמור, אני בתקופה מהממת, תקופה של עשייה, תקופה שאני מרגיש שאני מרשיב תוכנית. ומה שהכי משמח אותי, שדווקא האלבום החדש שיצא לי, שקראתי את מיום רפאלי, שזה כל הנשיקות, והכל בגלל שירי רוק כאלה שיצאו לאחרונה, הם אלה שבועטים ומכתיבים את הטון של המופע. יופי, מעולה חברים, תודה. יאללה, תודה רבה. תודה יפה, ב-2, ב-5 ו-2 שידור חי. זה live to tape, זה לא live? זה עכשיו היה live to tape. מה זה live to tape? זה יענו לא חי, אבל זה אם אני עוצר, אין עצירון. הייתי בטוח שזה... אין עצירים, זה מוחד כמו שזה לי. אמא שלי צפות, והיא אומרת לי, בן, אתה עוד, רק ב-2 אתה עולה. תגידו. כולם, ביי. אחלה מענה. חברים, תודה רבה. ביי, תודה. טוב חברים, אז עכשיו אנחנו מחוץ לבית דפוס נירטל, הגענו לכאן כדי להדפיס על הפח הקטן הזה, שימו לב, את הלוגו של כל הנשיקות כבר בפח, והדבר הזה זה שי קטן שחלק מהאורחים שלי ברידינג ומהקהל שיגיע יקבלו. לא כולם יקבלו את זה, רק חלק, ואם אתם רוצים לקבל פח כזה קטן שבתוכו יהיו עוגיות נשיקה קטנות, כל הנשיקות כבר בפח, אז פשוט תרכשו כרטיס מהלינק שמופיע כאן למטה בתיבת המידע, ואולי תקבלו את הפח הזה בכניסה, ואז יהיה לכם גם מה לנשנש בהופעה, משהו מתוק, מגניב, פרשי. הלאה, אחי, מה קורה? אני מחלק את הדבר הזה בכניסה להופעה שלי, לאורחים שלי, ואני רוצה להדפיס כאן מדבקה שתסתיר את תל אביב, ויהיה כתוב כל הנשיקות כבר בפח, אפשר? אפשר, מה שאתה רוצה. טוב, חברים, זה מה שיצא. בואו נראה אם זה בדיוק בגודל, או שאנחנו צריכים עוד ניסיון. אוקיי, אני רואה שזה בדיוק בגודל, אבל אתה רואה שזה לא אטום? זה שקוף. שקוף, אחי. זה שקוף. אז פה זה מה שיש לנו, צריך לבדוק אולי יש משהו יותר אטום. אבל זה לא בעל מקום, זה ככה זה יום יומיים. טוב, יאללה ביי חבר'ה, תודה רבה. איזה כיף לראות שבן משקיע בכל פרט ופרט, כאילו אלוהים נמצא בפרטים הקטנים אצל בן, וזה הדבר הכי יפה שאני יכול לראות בחיים שלי שאני עובד עם בן, כי זה משהו לא מובן מאליו. כל הנשיקות כבר בפח עם הסמלה שלך, תגידי איך את לא מתקשרת, אני לא יודע איך איבדתי אותך, תגידי איפה את, אף אחד כבר לא דופק לי בדלת ואת לא חוזרת. בואו, אנחנו פשוט בטירוף, אנחנו בהפסקת צהריים. הופה, עמוד. פאפה מי? אנחנו בהפסקת צהריים של החזרה הגנרלית של מנכת המופע. אנחנו כאן עם כל הצוות, אני אכיר לכם אותם עכשיו. תכירו את ברק. וואה, שנייה, תגידי עכשיו נזכר. בס, גם בס שלנו. אוזן, הגיטריסט, שגם הייתי במופע הקודמת, אח שלי היקר. דביר, גם המפיק של המופע המוזיקלי, גם הקלידן. והמתופף החדש, שנכנס לנו בצוות, מאור. ומה איתי? נועה, הם מכירו אותם על טיקטוק. תעשי לנו קטע, תני לנו קטע. מה, איזה קטע? מה את הכי אוהבת שאנחנו עושים את זה, לא? כל הנשיקות כבר בפח עם הסמלה שלך. וואו! אז נוי, אז אומר יאללה בוי, אנחנו כאן בצירוף של צהריים, אנחנו אוכלים עכשיו כי אין זמן. תכף נכנס לחדר חזרות, תשמעו חלק מהחזרה, תראו קצת עיבודים חדשים של המופע. וזהו, זה עוד שלב בתהליך. טוב חברים, סיימנו את החזרה הגנרלית שלנו, אנחנו די מוכנים, יש לנו עוד חזרת בלנס אחת ביום ההופעה עצמו, שבשבילכם זה מחר,
כי את הבלוג הזה ביום שני, והמופע ביום שלישי, נכון? נכון. חלקתי. הגרון שלי גמור, אני חייב הולך לנוח שבוע שלם עד שהגרון שלי יחזור לעצמו ונוכל באמת לתת הופעה של החיים. כל הנגנים כאן עשו עבודה נדירה, אז תעשו הרבה הרבה כפיים! וזהו, אנחנו ממשיכים לעבוד, כי המופע לא גמור, יש לנו דברים להכין. טוב, חברים, רוני וחברים, חברים ג'מאדה, החברים שלנו הגיעו הם כאן בדלת. בזמן אתם אליי הביתה, קודם כל שנכיר בזה, ואז נראה למטה לסטודיו לעבוד על הריקוד והכל, אז תבואו. טוב חברים, אז אנחנו עכשיו בסטודיו, מתחילים לעבוד על הריקוד. בזבזנו מלא מלא זמן שאין לנו לקראת המופע כדי להכין את הדבר הזה. שימו לב מה הכנו. הכנו אוטו רונדו. בגלל שהם סיימו בית ספר בדיוק, אז הכנו להם, לא מאמין שזה נגמר עם הטסלה של ברטול. באטר! סבבה, ברגע של רצינות, רידינג 3, מופע רציני. אני יודע שהכל התחילנו על טיק טוק, אבל אנחנו רוצים שזה יהיה הכי רציני והכי טוב שאפשר. זהו, תלמדו אותי את הריקוד, אני אשתלב איפה שאני אוכל. ובוא ניתן בראש. איזה כיף. אוקיי, אז זה מתחיל בכללי בידיים ככה, וקפיצה. אוקיי? אוקיי. אז נשבע שאת הכי יפה. נשבע שאת הכי יפה מה? טיק טוק. טוק, אוקיי, אז נשמע שאת הכי יפה בטיק טוק. מביך אותך, אז את אומרת לי שטוק. הכי יפה בג'ינס תמיד הטיפ טופ. אז למה תמיד עושה לי סטופ? את אומרת שאת לא סומכת על בנים שתמיד הם מחפשים איתך רק עניינים. את הכי שווה שנוח לך בלי עקבים. את לא צריכה ללבוש את כל המותגים. טוב, איך זה התחיל? ספרו לי. ראיתי שאלת איזה דואט כזה עם בנות, אמרת בואו לרידינג, ואז אמרתי פה לכל החבר'ה ש... אין מצב שלא נהיה שם. אני אומר לכם, בואו נעלה כל יום סרטון, אין סיכוי שהוא לא מזמין אותנו. אז תקשיבו, אני אספר לכם גילוי נאות. אני מהריקוד, הסרטון הראשון שהעליתם, ידעתי שאני אזמין אתכם, אבל אמרתי בואו, שפחות שקדמו לי את הסאונד 15-20 סרטונים, ואז אני אזמין אותם. כי הייתם ממש ממש טובים, וזה ממש כאילו מגניב להביא מהטיק, כאילו אני הכי טיק טוק שיש בעולם, ולהביא מהטיק טוק לבמה זה. אבל חשוב שנבין שזה במה רצינית, ויש לנו שם כמעט 1,000 אנשים, זה סולד אאוט, וצריך אנרגיות, צריך להגדיל את התנועות, כאילו בטיקטוק הכל קטן, הכל זה, צריכים להגדיל את זה בטירוף. טוב, אז חבר'ה, מושלם, אני כל כך שמח שזה קורה, ואנחנו נתראה ממש בעוד כמה ימים בבמה. אתם תבואו גם כאורחים, תצפו בהופעה, תהיו שם אינטואיט, תהנו, תעופו, אתם בכמה, 18? כן. אז אתם בטח מכירים חלק מהשירים, הייתי עם הנימור קצת מפעם. היידה! בוקר טוב חברים, סורי, אני מתנצל, לא צילמתי כל אתמול, הקאטים פה מוזרים בבלוג הזה, אבל זה באמת כי יש לי נורא עומס, אז החלטתי רגע לעשות סדר בכל הדברים, להכין את המופע כמו שצריך ואז להתרכז בבלוג, ועכשיו אני אעשה לכם סיור של כל מה שהכנתי בימים האחרונים, וזהו, זה בעצם השניות האחרונות שלנו לפני שאני עולה לבמה ברידינג ופוגש אתכם, אז בואו נעשה את זה כמו שצריך. אז ככה, קודם כל, הלכתי והדפסתי עוד 250 פוסטרים, שימו לב, יש כאן את כל הפוסטרים. זה פוסטר חברים שאתם תקבלו, מי שרכש כרטיס לפי השלבים, אתם תקבלו אותו מאחורי הקלעים. ועשיתי לכם סדר בכל מיני דברים שהבאתי לכם, אז ככה. במופע הולכת להיות עמדה של כובעים ורודים, חברים. כובעים ורודים, הרבה מכם שאלתם אותי איפה אפשר לקנות את הכובעים האלה אחרי שנגמר המלאי באתר, והנה, חידשתי לכם מלאי, הבאתי עוד 500 כובעים לעמדה שתהיה ברידינג עצמו. תוכלו לרכוש כובע, העלות של הכובע תהיה 99 שקלים. הכובע יש לו מדבקת מיתוג של זה לא בנזין, זה רונלד, את הלוגו שלי כאן בצד שמאל. כובע מאוד מאוד איכותי, זה הכובע המקורי שאני לובש בעצם, אז זה לשאלתכם לגבי מכירת כובעים, נפתחה המכירה והיא תהיה אך ורק בלייב ברידינג, אוקיי? לא יהיה אתר, אבל יש עוד כובעים, חידשתי מלאי. פוסטרים דיברנו, דבר שלישי ואחרון זה הפח הזה שהראיתי לכם בתחילת הוולוג, הבאתי גם בצבע כחול. לא יקבלו אותו, רק מי שירכוש כרטיס דרך הוולוג הזה יקבל פח, ושימו לב, זה המדבקה שהדפסתי. כתוב כאן כל הנשיקות כבר בפח, אז גם זה יקבלו רק מי שיקנו כרטיס דרך הוולוג הזה, דרך קישור כאן למטה, עם הנחה כמו שאמרתי לכם. וזהו חברים, הכל מוכן,
זה קורה. מחר אנחנו נפגשים ברידינג 3 בתל אביב בשעה 8 פתיחת הדלתות. תגיעו מוקדם כדי שלא תאחרו, 9:00, אני כבר עולה לבמה. זהו. אני נורא מתרגש חברים, אנחנו ממש עוד רגע בסולד אאוט, אז מהר לקנות כרטיס חברים, נשארו כרטיסים בודדים אחרונים, זה הזמן לשריין לכם מקום, הולך להיות חוויה בלתי נשכחת, מופע בלתי נשכח, ותודה רבה שהייתם חלק מהתהליך שלי, אני אוהב אתכם, אתם מרגשים אותי בטירוף, וכיף ילכת אתכם את הדרך הזאת, וזהו, נתראה מחר. אני לא יודע איך איבדתי. חוזרת